קובי רובין, אלמוני התואם שלנו, נסע והרחיק עד אפולה. קובי, מה העניינים? הייתי בדרך לאירוע משפחתי, ונשברתי לפני שהגעתי לאירוע המשפחתי, והגעתי לאפולה. כמו שכתבתי בכתבה, אני פשוט לא מספיק חכם להיות שקרן, אני כותב בדיוק את מה שקורה לי. וראיתי על אי תנועה קטן. חכה, תשמע, זה מאוד מצחיק. על אי תנועה של חנייה ברחוב השוק הישן 6, מול השוק הישן של אפולה, ראיתי שלט קטן שכתוב עליו, אפריקסה של טאטה ז'ולי. אני כבר בטאטה נתפסתי, אפריקסה כבר תפס אותי לפני כן, ובאמת הגעתי למקום של סיוון ויוני, זוג מקסים, שעל החזית של העסק של יוני, אחרי כמה שנים שסיוון הצליחה סוף סוף לשכנע אותו, לקח לי 10 דקות לקלוט את כל המידע הזה, כמו שאומרים, היא פתחה את מה שהיא כבר חלמה הרבה זמן להכין, את אפריקסה שלה, כמו שסבתא שלה הייתה עושה, האימא שלה עשתה, למדה מהסבתא, והיא למדה מהאימא, להכין פריקסה טוניסאי אמיתי, לא גדול מדי, לא ענק, לא מתוח בפינות, עם כל, אתה יודע, עם טונה וביצה טריה שאתה מרגיש את הטעם של החלמון, זה בסך הכל עולה 20 שקלים, אני יותר ממליץ על המקומות הקטנים האלה, המשפחתיים הקטנים, שמנסים באמת להביא עוד קצת פרנסה הביתה, גם לאור התקופה האחרונה של הקורונה, אם אתה שם לב, הפריקסה הזה, אם אתה שם לב התמונה, הוא לא גדול במיוחד, מה שאני אומר זה שאם אתם עוברים שם באזור והולכים לאכול את הפריקסה, אל תפחדו, הוא לא יפיל אתכם והוא לא יעייף אתכם, אני יותר ממליץ על זה, כי בתור טוניסאי אני יותר ממליץ על מקום שעושה את זה בצורה הכי אותנטית ובגודל הנכון. יפה. שלא יפיל אתכם בשעות הצהריים אם אתם אוכלים שם. יותר מתיהנו במקום, לכו תפרגנו להם, הפריקסה של טאטה ז'ולי ברחוב השוק 6 באפולה, לכו, תאכלו, תיהנו, תסבעו. טאטה ז'ולי רשמנו, אפולה, בדרך, עלי תנועה, קובי רובין, כל הפרטים בוויינט כמובן, וויינט אוכל, ביי קובי, להתראות.